עוד, בוא דבר עוד על מה שאמרת. מה היה מהות העניין? שהמנכ״ל רוצה להכיר את העסק. כדי להכיר את העסק אתה חייב לעבוד בו. חייב לחוות אותו, לחוש אותו. הרבה מיליונרים, אני שם לב, שרוצים שהיורש שלהם יירש אותם בצורה טובה, מתוך אכפתיות שהעסק ימשיך הלאה, אז הם לוקחים את הילד שלהם ושמים אותם מההתחלה. בתפקיד הנמוך ביותר, נכון, נכון. בתפקיד הנמוך ביותר. התפקיד הכי נמוך לכאורה, ואני אפילו חוויתי את זה, כן, שאני חנכתי הרבה אנשים שהם הבן שלה ולבית, ובכל זאת מצאו לנכון לשים אותו כמתלמד שלי, וכדי שיחזר שעבודה מהעבוד. עד שאתה לא תכיר את כל מה שקורה במדינה, אתה לא תוכל להיות המלך של כל המדינה. אתה רוצה להיות אלוהים, אתה חייב להכיר את כל הצורות. אני לא אגיד, טוב, אני אלוהים, אבל אין לי מושג מה קורה שם. אבל אני אלוהים, אבל אני מפחד להסתובב ברחובות שם. לא, לא. מה האנלוגיה? יש בן אדם אומר, אני אלוהים כן, אבל יש מחשבות שאני מפחד לחשוב עליהן. לשם אני לא נכנס. וזה אלוהים אותם, אתה מפחד לחשוב עליהן. אולי הייתה את האלוהים שלפני, שהיה חבל להיות גם לא שם. אבל אז אתה, אבל בסדר, אז אתה עוד יותר גדול. אתה אומר, אני אלוהים, שאני בוחר להגיד ששם רע, ואני בוחר לא להיכנס לשם. בסדר? אבל השאלה מה בתוכך? אבל השאלה אם אתה באמת חווה שאתה בוחר את זה, או שאתה חווה לא, לשם אני לא נכנס. זה הרבה. אבל אתה חווה, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה להיכנס כי אני בוחר להגיד ששם זה רע, אבל מה אתה חווה? עכשיו, מה מהות העניין? מהות העניין הוא שבן אדם, יש בתוכו את המנכ״ל ואת העובדים. יש בתוכו מלא תהליכים שמתרחשים, והשכל בודק מה קורה, אבל הוא בודק מלמעלה מה קורה. הוא לא נכנס לפרטי פרטים, מה בדיוק אתה מרגיש? מה בדיוק עובר עליך? מה אמרו לך? מה ענית? איך הפעלת? מה עשית? מה לחצת? הבן אדם נגיד לומד רוחניות מרחאות, אבל לומד את זה בצורה כללית כזאת. כאילו בצורה כללית, ככה, ככה, כן, תיאוריה. אבל הוא לא חסד, גבורה. כמו שהיא התמודד עם הכעס ומין אנרגיות וסיפורים כאלה. לא, יש כאלה פילוסופיה, לדוגמה, לימודי פילוסופיה באקדמיה. לא משנה, אל תתפס לי להגדרות. אוקיי. אל תתפס להגדרות. וכללי כזה. אני אומר לך, כשאתה אוכל תפוח, תבדוק למה אתה נותן ביסים, כשאתה שוב על הכיסא, כנס לשטח, לעניין עצמו, שכואב לך הרגל, למה עכשיו כואב לי הרגל? תסתכל פנימה, למה אני לא רוצה את הכאב של הרגל? אחי, במוחשי שלך, לא בתיאוריות. זה כמו יש מלא אנשים יגידו לך, יש עולם רוחני, ולכן אל תראה טלוויזיה, תלמד קבלה. כן. אני מחלה, יש עולם רוחני, ולכן תראה טלוויזיה, ותנסה להבין מה זה אומר. הפוך, כנס לשטח, לעומק, אתה רוצה לתולעים. אתה חייב להכיר מה קורה אצלך בעולם. אתה לא יכול להגיד, אני למדתי קבלה וזה נהיית אלוהים, ועכשיו לא מעניין אותי מה קורה בכדור הארץ. אז איזה אלוהים אתה? על מי אתה מולך? אין מלך ולא עם. אתה רוצה להיות אלוהים? יש לך פה עולם. בוא תנסה להבין מה קורה פה בעולם. זה העולם. תנסה להבין מה קורה פה. אין מה להשוות. בין זה שאני רואה במחשבת ליד, לבין זה שאני פה נמצא. אתה רואה מה זה אומר? ואת זה תספר לחבר'ה, בהמשך. אוקיי, כן. אני אומר, אין מה להשוות את זה שאני צופה במחשב. כי זה בכאילו, וזה יותר כאילו, זה כאילו יותר מבין. שיבוא, אנשים לא... נכון, נכון, אבל אנשים מתחכמים. אוקיי, עכשיו מה ההבדל בין מנכ״ל מוצלח למנכ״ל לא מוצלח? מנכ״ל לא מוצלח. העיקר הם רוצים לומר סייך. מה זה מה מוצלח? נתן פה דוגמה של מנכ״ל שמצמיחים אותו מה... מוצמח? מוצלח. מה זה אומר? זה אומר שיש מנכ״ל. שאתה לוקח אותו מבחוץ ושם אותו לתפקיד מנכ״ל, או יורש לצורך העניין, ויש יורש או מנכ״ל, כפי שהוא אמר, שנכנס מתפקידים זוטרים ומטפס בסולם. ואז יש פסיכולוג שמנסה לפתור לך את הבעיות, אבל לא אף פעם לא בבעיות שלך. יש פסיכולוג שבדרך הבעיות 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 שלך, לדוגמה. בדיוק. יש פסיכולוג שמנסה לפתור לך את הבעיות ועכשיו הוא בבעיות שלך. בדיוק. יש מישהו שאומר לך, אין לי מושג איזה חרדות יש לך, נפתוך אותם. יש מישהו שומח, אתה כי פעם היה לי חרדות כמוך, נפתור לך אותם. יש מישהו שומח, עכשיו יש לי חרדות כמוך, אני שמח מהם, בוא אני אראה לך, אתה יכול לשמח בחרדות שלך. זה עדיף, הוא עכשיו איתך באותו מחלקה, באותו... זה אומר לך, תקשיב, גם לי כואב הרגע, אני אסביר לך מה לחשוב. אותו דבר. זה כמו עם הסיפור עם האינדיק, עם האינדיק, כן. זה כן, זה לא, אתה אשר החזרת, לא לאינדיק, אבל משהו דבר שר עכשיו תסתכלו על עוד משהו מעניין. אני חשבתי שדברת מוצנח. מה זאת אומרת? שנייה. הוא הביא שני דברים מעניינים. מה ההבדל בין מנכ״ל
שמיוזמתו אומר, אני הולך לעבוד בין העובדים, לבין הבן של המנכ״ל, שאומרים לו, תקשיב, אתה תתחיל לעבוד מלמטה, ואם תצליח, תהיה מנכ״ל. מלמטה, ואם תצליח, תהיה מנכ״ל. כי גם בזה יש הבדל, זה כאילו אותו דבר, אבל יש הבדל. כאן זה בחירה. כי כאן הוא יודע שבכל רגע הוא מנכ״ל, הוא יודע, אני מנכ״ל, גם עכשיו אני המנכ״ל. פה הוא אומר, לא, אני לא המנכ״ל, אז בודקים אותי אם אני המנכ״ל, ואם אני לא אצליח, אני המנכ״ל. זה שאין, זה עובד. הוא יודע שיש לו פרוטקציה, אבל הוא יודע שהוא עדיין לא המנכ״ל. כן, אבל זה עדיין זה לא אותו דבר כמו שאין לך פרוטקציה. מה המוסר הסקר? רגע, שנייה, שנייה, עכשיו. כל מנהל, כל מי שעובד את הכתבה הזאת, עובר אותה אחרת. כתה יפה. יש לך פה שלושה היבטים. היבט ראשון זה שיש לך את המנכ״ל, שהוא יודע שהוא מנכ״ל ועובד כעובד סבבה. היבט השני זה, אני מנכ״ל בפוטנציאל וזה. והיבט שלישי זה שאני עובד. עכשיו, זה מדהים מהיבט מסוים שמסתכל על זה, כמה שזה משנה לך את החוויה. כי תראה, יש לך... אבל מה שינה לך את החוויה? רק ההבנה. רק מה, שלושה הרימו את הארגז. הוא אמר, אני המנכ״ל, הוא אמר, אני הבן של המנכ״ל, והוא אמר, אני עובד פה. זה משנה לך את החוויה. הוא אמר, אין לי מושג מה אני עושה פה. הוא אמר, הכריחו אותי להרים. כן, זה אותו, אותו, אותו הקרדון, אותו, עשו אותו פעולה. אותו פעולה? זה מה שאני מסביר כל הזמן, לא? בסדר, אז הנה, עכשיו הבנת יותר טוב את מה שאני מסביר. אליה, מה הספר? יש כל האפשרויות. הוא מדבר על זה שהעבודה הזו זה לא עבודה טובה לכם, זה לא למקום למשכנתא, זה תקופה. זאת אומרת שגם הוא מבין, זאת אומרת, אני נגיד אלוהים בראתי את העולם, אני אומר לך תקשיב, העולם הזה מאוד נחמד, אתה יכול ליהנות בו, אבל אתה לא יכול לחיות פה לנצח. זאת אומרת, אל תסמוך על זה שההנאות של העולם ייתנו לך הנאה לנצח. אתה רוצה בית בזה משכנתא, אתה חייב להרוויח יותר כסף. אתה חייב שזה יבוא מתוכך. נגיד בן אדם, אתה רואה מישהו נהנה ממשהו, אתה אומר לו, אתה נהנה? סבבה. אתה יכול ליהנות מזה, אבל תדע לך שאתה לא יכול לבנות על זה לטווח הרחוק. אתה רוצה להתפתח? אתה חייב שיהיה לך משהו להגדיל את המשכורת. הכוונה התחדשות כל הזמן? לא, הכוונה להגדיל את המשאבים. כמו שהוא אמר לו, נכון, נכון, זה בדיוק. מה אתה בעצם רוצה להביא לאנשים? זה הוא לא מחזיק. מה זה אומר בעולמו של אלוהים, כאילו, בתור... זה אומר שאלוהים אומר לך, תקשיב, בראתי לך עולם, תהנה ממנו, כרצונך, או תריב איתו כרצונך, אבל תדע לך שגם כשאתה נהנה ממנו, אל תחשוב שאתה יכול ליהנות רק מהנפרדות לנצח, כי זה לא יחזיק לך מעמד, אתה חייב להתחבר, אתה חייב להיות המנכ״ל כדי שתוכל להקים בית בזה, אתה חייב, אין? אתה חייב לחוות. אתה חייב להיות אלוהים כדי שתוכל ליהנות מהעולם. לא מספיק ידע, אתה חייב לחוות. עכשיו... שנייה, שנייה, זה בטח, זה בטח. חוות את החיים, זה בטח. המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. הוא אמר לו, אני אתן לך להיות מלך במקביל אליי. זה לא מקביל, אפשר שלושה מלכים, ארבעה, כמה שאתה רוצה. אבל לפני כן תהיה בשטח, ואתה תהיה בעצבות. הוא אמר לו, אני רואה בכוכבים שאתה תיפול לעצבות. ואם תהיה בעצבות... אני אומר לו, ואם אומר לו, אחרי שתיפול עצבות, אני מבקש ממך שלא... אחרי שתרד מהמלוכה, אני מבקש ממך שלא תהיה בעצבות. ואם אתה תהיה בעצבות, בגלל שרדת במלוכה, אני אהיה שמח, כי אתה לא ראוי להיות מלך. מה זאת אומרת? אתה לא מלך כשאתה עצוב? אבל אף על פי כן אני אהיה עוד יותר שמח. כאילו מלך אומר לו, אני לא תלוי בך, אבל אף על פי כן אני אשמח יותר. אבל הרעיון הוא שהמבחן עבורך לבדוק אם אתה ראוי להיות מלך או לא, הוא עד כמה אתה מסוגל לאהוב את הרע. לכן, הדבר הקרוב ביותר לעולם הבא, רבי נחמן אומר, זה עד כמה אתה מסוגל ליהנות מזה שאתה כועס. נכון? כועס! אתה נהנה מזה? כמה? אתה נהנה יותר, אתה יותר קרוב לעולם הבא, נהנה פחות, אתה רחוק יותר. אם אתה ממש... אם אתה מתגבר. אם אתה ממש... לא, לא להתגבר. לא משנה לי, שממש רע לך, כמה טוב לך מזה שממש רע לך. כמה טוב לך מזה שרע לך. ככל שיותר טוב לך מזה שרע לך, אתה יותר קרוב לשורש. אתה יותר קרוב לשורש של הרע. עכשיו בואו נדבר על זה עוד פעם. אני חושב לגבי זה. לחשוב על זה, לחשוב אם היית יכול לתת לכל העובדים את החוויה הזאת, שהם במנכ״לים. זה מה שאני נותן להם בעיקרון. אני נותן לו שיקבל בחותמת שהוא המנכ״ל של העולם. כן, אתה עובד בזה, אבל החוויה, אתה חושב זאת אומרת, החוויה שהעניינית שלך היא שונה. אני נותן לו שהוא המנכ״ל של העולם. להיות אלוהים. יש עוד שאלות שהוא מאוד מאוד חשוב לי, זו שאלה ממש כזאת. בנושא הזה? כן. כן. אנחנו רואים, נגיד, את הטלוויזיה, אני מצליח, נגיד, לראות סרט... אתה מדבר באופן כללי, נכון? תכף נדבר על זה. זה... אני יודע שזה קשור, לא, אני יודע שזה קשור תכף. עכשיו סתכלו. כל אחד ואחד שרואה את הסרט הזה, חווה את זה אחרת. מהנקודה המבט שלו, ממש, עכשיו סתכלו משהו מעניין.
מה היה חווה מנהל שרואה את הסרט הזה? מה הבעיה של המנהל? נגיד שיש מישהו שיש לו עסק, והוא רואה את הכתבה הזאת, הוא לומד מזה משהו. מה הוא לומד מזה? הוא לומד לפי מה שהוא צריך. הוא עכשיו שואל את עצמו איך אני יכול לשפר את ההתייעלות, אז הוא רואה, הוא לומד. עכשיו, מה הוא בעצם למד? הוא למד שכדי להתייעל אתה חייב להכיר את העסק מבפנים. ועכשיו, כל אחד ואחד פה הוא מנהל. את מי הוא מנהל? את הארגון של עצמו. מי זה ארגון של עצמך? זה עצמך. מעשיך, רצונותיך, רגשתיך, מחשבותיך. זה העסק שלך. אתה מנהל את העסק של עצמך. עכשיו, אתה רוצה טיפ. איך לנהל את העסק שלך נכון? תרד לשטח. זאת אומרת, אני אומר, תסתכלו מהפרספקטיבה הזאת, המוסר השכל, המנהל, ואל תגיד, אני מבין מה קורה ולא בודק. למה זה ככה? למה זה ככה ולא אחרת? איך זה ככה? שזה מה שאני כל הזמן מסביר. זה לא לחוות. זה לחוות, אבל אני אומר, החוויה היא על ידי ההתבוננות. כי הוא יכל לשבת בצד, לשמוע שיחות, שגם עושים את זה, אבל זה לא זה. לא זה. הוא יכל להגיד, טוב, בוא נראות איך אומרים את הארגז. לא, אני רוצה להעביר עם המריצה מפה לשם. אתה בא לעורד שואל אותו, למה קורא אותך הרגל? כאילו, לבפנים. כאילו, למה? שזה, נכון, נכון, שזה מה שהבחורה בפייסבוק אמרה, אני רוצה להזיז את השמש, אני רוצה להזיז. אל תגיד לי שאני יכולה להזיז, אני רוצה לחוות את זה שאני מזיזה. אז בא לה שזה לא יעזור, שהיא תזיז. כי אם היא תזיז, תגיד, ומי מזיז אותי? זה עניין אחר. אבל יש לי שאלה בקשר. רגע, רגע, אבל מה שאני בא להגיד, המוסר השכל הוא, וקודם כל תדע שהכל טוב, בסדר, זה מוזכר השכל הראשון וגם השני וגם השלישי, אבל המוסר השכל הוא שאם אתה רוצה שהארגון שלך יעבוד יותר טוב, אתה חייב להיכנס פנימה. אתה לא יכול להגיד, כן, באופן כללי אני מרגיש טוב, כן, באופן כללי העסק מרוויח. אתה רוצה שהוא, אתה אבל מרגיש שיש בעיות, נכון? פנימה. לך, תרים את הגזים, תעבוד שם בחורף, בקיץ, בשלג, בבור, בשם, כי הוא עבד שם 10 דקות. נראה אותך עובד 3 ימים במשמרות, שיש לך על הראש לקוחות וצועקים בתקופת מבצעים. נראה אותך בעד שלא יודעים שאתה מנכ״ל. נכון, וגם שלא יודעים שאתה מנכ״ל, ויש לך את הפריבילגיות, נכון? עם טלוויזיה. לחוץ מזה שתדעו לכם, לפני שהלקוחות האלה התקשרו אליו, מה שראינו? סיננו אותו. לא רק סיננו, זה מישהו התקשר, ואז ענה לו פקיד שאמר לו, תקשיב, אנחנו עכשיו עושים כתבה. למרות שלדעתי, זה בכלל הזמינו גם את האנשים שהתקשרו. לקחו מישהו, אמרו לו, תקשיב, אנחנו עושים פה כתבה למנכ״ל, תתקשר, תספר שיש לך זה בעיה, שיראו שהמנכ״ל נחמד. ידי. לא יראו לך את זה, לא. זה אמיתי, לא. תקשיב, תקשיב, אנשים תמימים. למה היה שם הקטע שהוא לא רואה טלוויזיה? זה מה? לא יש לקסום את שבת את הכל שלו? הוא לא רואה, הוא לא רואה. תקשיבו, תעצרו. תעצרו שנייה, תעצור שנייה, גם אם זה נכון, גם אם זה נכון, גם אם זה נכון שזה אמיתי, אבל זה הכל ארוך וחתוך. זה לא שאתה בזמן אמת צועקים עליך לקוחות ומתקללים אותך על הראש. מה שאני בא להגיד זה כאילו אתה רוצה, אתה רוצה להיפטר מהחרדות שלך, כנס לתוכם פנימה, ימין, שמאל, אחורה, תבדוק מי האמא